היום אנחנו הולכים לדבר על שהוא דיבוק אישי פרטי שלי, אבל הוא הדביק עוד כמה אנשים ברחבי העולם, שנקרא אנדרואיד. זה איזשהו מין מערכת הפעלה, פתוחת קוד וטלפונים סלולריים, במקור יוזמה של גוגל. אני אספר לכם קצת עליה, אספר לכם מה זה הדבר הזה, למה היא נוצרה, איך היא מורכבת, ואני אכנס גם טיפה לאיך בונים לזה אפליקציות, איך מתכנתים את זה. בגדול ההרצאה שלי תהיה פחות או יותר חולקת לשתי חלקים, אבל אני גם מיש, אנחנו נזרום עם זה. יהיה חלק של, אני אספר לכם קצת על המערכת ועל כל הפיצ'רים שלה וכו' וכו' וכו', אולי אני אראה כמה מין, לא יודע, ממש דמו אפשר לקרוא לזה, אבל כמה הדגמות. ואחר כך, אחרי שיגמרו השקופיות, אז אם שיהיה זמן וכולם ירצו, ניכנס קצת לתוך ה-SDK, לסביבת פיתוח, כמו שתראה איזשהו אפליקציה זהירה שאני עובד עליה, תוכלו לראות כאילו מה קורה. אז דבר ראשון, איזושהי הגדרה. מה זה בכלל האנדרואיד הזה שאני הולך לדבר עליו? אז אנדרואיד זה הגדרה רשמית מאתר של המרקטינג שם של גוגל, לכן ה-TM. זה סט שלם של תוכנה למובייל דיווייסס. שימו לב שהם לא מתחייבים שזה טלפון דווקא, מובייל דיווייסס בכלל. ומה הוא כולל? קודם כל אופורייטינג סיסטם, כולל מידלוויר, שאנחנו נדבר קצת מה זה בדיוק אומר בהקשר המסוים הזה. זה שכבת קוד שעוזרת לכתוב יישומים ש... יהיו תואמים או יתאימו מבחינת השימוש שלהם, גם בחומרה וגם מבחינת איך שאנשים משתמשים בהם, לסביבה כזאת של מובייל דיווייסס, שזה טלפון מובייל אבל לא רק, וגם כמה מובייל אפליקיישנס שעושים כל מיני דברים מעניינים. נדבר על קצת על כמה כאלה שיש. אז זה באמת, כשמדברים על אנדרואיד, מדברים על כל הדבר הזה, וכמו שאני אסביר עוד שנייה, בעצם רק שני החלקים הראשונים הם בהכרח אופן סורס, המובייל אפליקיישן לא באופן מלא, אבל זה לא בהכרח מראייה אופן סורסית כל כך משנה לנו, כי כמו שנראה עוד שנייה, אחת המטרות של המערכת זה שנוכל להיפטר מהיישומים האלה שאנחנו לא כך רוצים, אם אנחנו לא רוצים אותם. אז מי יפתח את אנדרואיד? אז אנדרואיד היא יוזמה בכלל של גוגל, ותכף אני אגיד כמה מילים למה הם בכלל עשו את הדבר הזה, אבל עם היוזמה של גוגל, במשך הזמן הם צירפו אליהם עוד כל מיני בעלי עניין ואינטרסים שונים, שזה בעיקר OEMים שמפתחים טלפונים סלולריים, יוצרים טלפונים סלולריים. OEM, מי שלא יודע, זה Original Equipment Manufacturers, HTC, Samsung, Motorola, או כל מיני חבר'ס כאלה, ועוד כל מיני בעלי עניין אחרים, ספקי שירות טלפוניה, כן, הסלקומים של העולם, כן, וודאפון, T-Mobile וכו'. והם הצטרפו לאיזה מין קונסורטיום כזה, אשר בתכלס זה גוגל ועוד כמה חבר'ה שהם צרפו אליהם, שנקרא Open Handset Alliance, והם יצרו את הדבר הזה, והם יצרו אותו בכוונת תחילה, תכף אני אסביר גם למה, בתור פרויקט קוד פתוח, יותר בגישה BSD-ית מאשר GPL, זאת אומרת, גם זה בא לבידוי כמובן בתחום הרישיון, אבל בכלל מבחינת דרך המחשבה שלהם, ממש לא אכפת להם שמישהו ירוץ ועשה איזה פורק פרופרייטי של הדבר הזה, אפילו זה אולי די מכוון משהו שאולי הם אפילו רוצים לקרות במובן מסוים. אבל זה כן אופן סורס, זאת אומרת זה פרויקט אופן סורס, בוא נפיד, הסורס של החלקים העיקריים, מלבד אלה שאני אציין, הוא out in the open, הם משתפים אנשים בתהליך ה-development, נותנים להם לתרום. זה לא בהכרח אומר שהדברים מנותקים, האינטרסים המסחרים של המובילים, ולפעמים יש איזשהו דיסוננס בין האופן סורסיות מצד אחד לאינטרסים המסחרים, אבל בגדול זה אופן סורס, אפשר להוריד את הסורס, לבנות את הכל, להחליף מה שאתה רוצה, וזה יעבוד. אז יש לנו את הפרויקט אופן סורס הזה, שבעצם גוגל והחבר'ה האחרים יזמו אותו, ומה שגוגל והחבר'ה האחרים לוקחים את הפרויקט אופן סורסי המלא כאופן סורס, שמים עליו כמה אפליקציות, שזה פשוט אפליקציות לכל דבר, שעושות דברים מעניינים שהם לא בהכרח אופן סורס. דוגמה, גוגל שם איזושהי אפליקציה שיודעת לעשות סינכרונייז בין אימייל שאתה יכול לקרוא בטלפון לג'ימייל. והאפליקציה הזאת יש לה איזה חצי אופן סורסי וחצי לא, עם איזושהי סיבה לא ברורה. החלטו לשמור את הפרוטוקול הסודי שמסנכרן את ג'ימייל על הטלפון. אז האפליקציה הזאת היא לא בעצם, זאת אומרת, היא חלק מאנדרואיד, במובן הזה שכל מי שהתקין אנדרואיד כנראה מקבל אותה, והיא לא אופן סורסית, אבל אין שום דבר שמחייב אותי להשתמש בה, אני יכול להעיף אותה, אני יכול ליצור אנדרואיד שרץ על איזה טלפון משלי בלעדיה, ואין לי שום בעיה היא לא תפורה למערכת בשום צורה. אז יש לנו את הפרויקט אופן סורס, יש לנו את גוגל וחבל מריה שמוסיפים לזה כל מיני דברים, והם בעצם משווקים את הדבר הזה ל-OEMים והסרוורס פרוביידרס של העולם. עכשיו אני בחרתי באייקון הזה של לא יודע איך קוראים לזה, ה-in וה-yang, כי הם ככה משולבים ביחד, כי שני החבר'ס האלה,
לא שניים, כן, זה הרבה יותר, אבל הקבוצות האלה של יצרני טלפונים והסרוויס פרוביידרס, הם משולבים ביחד ככה בצורה שקצת קשה להפריד, למרות שלא תמיד האינטרסים שלהם הם באמת חופפים במציאות, הם מתנהגים כאילו כן. זאת אומרת, מה אני דוגמה, אני מתכוון, דוגמה קלאסית שקורית במציאות, לסרוויס פרוביידרס, סלקומים של העולם, יש רצון אז שלא ישתמשו בוויס אובר IP על הטלפונים שלהם. מצד השני, תחשבו על האנשים שמייצרים את הטלפונים, מבחינתם, הלקוח הסופי, כמה שהטלפון יהיה לו יותר שימושי, ככה יקנה יותר טלפונים. אז לכאורה, יש פה ניגוד אינטרסים מאוד מאוד ברור. במציאות, רוב הטלפונים שנמכרים צריכים להיות מאושרים על ידי איזשהו ספק שירות, הם הרבה פעמים נמכרים על ידי הספק שירות, ולכן איכשהו, למרות הניגוד אינטרסים הזה, היצרני טלפונים די מחפפים את עצמם לצרכים, הרצונות, איך שתקראו לזה, של ה-Service Providers, והם עשויים לרצות להקשות, או לפחות לא מאוד מאוד לעודד, פיתוח של VoIP Applications, נגיד על טלפונים סלולריים. אז זו דוגמה קלאסית, למה החבר'ה האלה, היצרני ה-OEM וה-Service Provider, רוצה להסתכל עליהם בתור איזושהי קבוצה אחת, למרות שבעצם הם לא. ואת כל האינטרסים, הסותרים האלה, צריך איכשהו להתמודד איתם. וגוגל במידה כזאת או אחרת, ככה משחקת חם קר איתם. זאת אומרת, היא כן תיתן להם מה שהם רוצים, במובן של כשהם מייצרים איזושהי גרסה מסוימת של המערכת הפעלה הזאת שתבוא על איזשהו טלפון של ה-OEM עם הקסטומיזציות שלה, אבל היא לא מגבילה את הפלטפורמה. זה איזשהו משחק מאוד מאוד עדין, שמן הסתם המטרה שלו זה שכן, OEMים וסרוויס פרוביידרס כן ישתמשו בפלטפורמה הזאת, אבל מצד שני שהיא באמת תישאר שימושית ואופן סורס. בסופו של דבר, כמובן שאותו פרויקט אופן סורס, שגוגל הוסיפו לה כמה אפליקציות, ואולי ה-OEM והסרוויס פרוביידר הוסיפו להם כמה שטויות משלהם, או בחרו איזה סקין או משהו כזה, בסוף שמים את זה על טלפון, כן, שזה מה שקונים בסוף. אבל מה שחשוב זה להפריד בין הדברים השונים האלה. זאת אומרת, יש לנו את הפלטפורמה שהיא אופן סורסית, אפילו אופן סורסית תאורה, ובסוף מה שמגיע לטלפון זה איזשהו שעטנז של הפלטפורמה המאוד אופן סורסית הזאת, שהוסיפו לאונדוטופ כמה דובדבנים כאלה בטעם, דובדבנים מסוכרים מהסוג שאולי הם מאוד טעים, אבל הוא די הורס את השיניים. זה היה, כן, כמו רוב התוכנה פרופרית, ככה מתנהגים. ומה שאתם מקבלים בסוף, הם מסתכלים עליו בסוף, זה טלפון שיש עליו תוכנה אופן סורסית, וכמה תוכניות שהם בעצם לא. וצריך להיות מודעים להבדל בין שני הדברים. זאת אומרת, היום הרבה אנשים, בגלל שעד ממש לאחרונה היה רק טלפון אחד בעצם שיועץ אנדרואיד, איזשהו נקרא לזה בלבול או פשוט חוסר בהירות, כשאמרו אנדרואיד חשבו על הטלפון, וכשדיברו על הטלפון חשבו על אנדרואיד, שבעצם אנדרואיד זה פלטפורמה שהבסיס שלו פתוח לגמרי, כשהטלפון מסוים הזה נמכר עם איזשהו קסטומיזציה שלה שלאו דווקא הכל בו פתוח. אז צריך לשים לב על מה מדברים, זה חשוב.